זה נראה כאילו זה כבר... למה? אוהב, זה קר כמו קרח. רוח חדש, על ציון, תהיר. ירושלים, או בלבנו מאיר. ערים מסביבך, אם הוא יסתובב עכשיו, ערים של אהבה בינם, יביאו גאולה. עם כל החושך שבעולם, ירושלים, האור של כולם, עד שורשנו 2000 שנה, ירושתנו זהב עשויה. שערייך ציון, עברתי, נכנסתי, על אבן מסעתי, ישר התחברתי, מתעצל בליבי כל רגע שנשזל. צופה לעתיד, מספר את העבר, ומסתובב בעיר של כל כך עתיקה, מלוות אותי מראות, מספרות את סיפורה עוד חלקת אדמה, עוד אימפריה נשכחה, הניפה, רבה כבשה כמו גל ונעלמה. אור חדש על ציון תאיר, ירושלים עובד בנו מעיל, ערים מסביבך, ערים של מלחמה, ערים של אהבת חינם, יביאו גאולה. ירושלים, הרי סבלו מלחמות עם כל שנה שעובר, נשפך דם עוד מעות כל רגע, כל צד רמח ישר מלחמת עולם, האבן שלי תעיד לכולם שם. עם כל החושך שבעולם, ירושלים, האור של כולם, השורשנו 2000 שנה, ירושתנו זהב עשויה. הסיפור אותם, עוד הדרך ארוכה, אך תמיד הסיפורתנו רוכשת תפילה. אם אשכחך ירושלים, מזכיר את כותל הדמעות, אך בשמחתי בכל בית יש פינה שאת אצלה בלב, אך אצלך בפינה שבה אני אוהב. שמעתי כל אומר שזקנים וזקנות ישבו, יצבו בלגים, משחקים ברחובות. אז אנא מייחש את תפילתי תשמע, שבנייך ישובו עוד נשמע, העגונה מבעלה שוב תשמע, כל שמחה הקרובה נשיגי עלה. אור חדש על ציון תאים, ירושלים עובד בנו מאיר, ערים מסביבך ערים של מלחמה, ערים של אהבת חינם יביאו גאולה. עם כל החושך שבעולם, ירושלים האור של כולם, על שורשנו 2000 שנה, ירושתנו זהב עשויה. קרה ולא יהיה קרה. נו, משהו עגול יפה, משהו. 40. לא 40. 10. כמה? אני מנסה לחשוב. לבד? כן. למה? אני מנסה לחשוב לבד. ארגנו מסיבת הפתעה רצינית בבית וזה, ודעתי על זה מראש, אמרתי, עזבו אותי. התפרחת? כן, כי בימים האחרונים אמרו לי שכשמגיעים ל-50, אז יש קטע כזה. שאתה... 50 זה לעצה. אתה צריך להיות מסובב עם עצות לאנשים. עכשיו, מה אני יודע מהחיים שלי? אני לא יודע כלום. אני... באמת, כל מה שאני יודע, תתחיל אתכם, וסתם סיפור. קטנה. מה לפני 50 שנה כשנולדתי, אתם יודעים? מה? נולדת. כן, מה היה? הוא אמר לנו מקודם. מה? בניה, תזכיר לי. איזה שנה זה היית? מלחמת ששת הימים. איך? מלחמת ששת הימים, כן. שכבשנו את ירושלים. 1990. אני המלכה. שכבשנו את ירושלים. החזרנו את ירושלים. דניאל. שלום דניאל, שם מה שעשית. תודה. גם לך. כבשנו את ירושלים. הייתי ילד קטן ממש. וזה היה עשו איזה ביג דיל, כאילו ממש, כאילו, אנשים התחילו ללכת לכותל פעם ראשונה בחיים שלהם. והייתי כולה בכמה חודשים, אבל כשגדלתי הייתי בין איזה 6-7, אז אבא שלי אמר לי באיזה שבת שהגיע הזמן ללכת לכותל. ואני ואבא הולכים יד ביד לכיוון הכותל. אבא, אני צמא. אני אומר לאבא, אבא אומר, מה צמא? עכשיו אצלנו בבית. לא הבאתי שום דבר לשתות. אמר לו, אבא, תקנה לי משהו לשתות. החנויות סגורות, בן, החנויות סגורות, אי אפשר לקנות שום דבר. אומר לי, אבא, אני צמא, מה אני יכול לעשות? הוא אמר לי, בכותל יש מים. נגיד, כותל, לא, אבא, אני לא יכול, אני צמא. אני לא יכול להמשיך ללכת, אין לי כוח. שבת, אני צמא, ולא יודע מה לעשות. אבא, אני צמא. הוא אומר לי, אין מה לעשות, בן, אז לחזור הביתה. לא, אבא, הנה מקל.
מקל, מקל, נו. כאילו בסלע. כן, הנה יש סלע, אבא, מקל. נו. משה כאילו. אבא צחק, התחיל לצחוק. לא יודעים מה אני רוצה מהחיים שלו. הייתי כותב שאפשר, אפשר, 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 אפשר. בכל מקרה, אז חזרנו הבית, בסה. אבל שבת אחר כך, החלטתי שהגיע הזמן, אני הולך לכותל לבד. ילד בן שבע, תדמיינו את זה. הולך עם מקל הליכה הקטן שלו שחשב שאפשר לקחת אותו בסלע. כל סיפור אמיתי. אז קיצור, אז זה, אלה זה כבר אמור משודרה. כאילו אתה אמור, כן, משוחרר, כאילו בן 50, אתה כבר חרים אותו. השיא של החוכר. אמרתי, סבבה. התחלתי להסתכל בשעות האלה שישבתי פה לפני זה, ואמרתי לעצמי, איך אני מתחבר לזה? אתם לא יודעים מי שחבר את החומה הזאת מאחוריי? זה סולימן המכוער, סליחה, לא המכוער, המפואר. סולימן המפואר בנה את החומה הזאת, ולא רק, הם גם כשהוא כבש את הכותל, אז הוא החליט שהכותל זה יהיה מקום פעם ראשונה בהיסטוריה, מה זה? כאילו, בהיסטוריה, שהחליטו שהכותל הוא מקום שבאמת אפשר להתפלל בו. פעם ראשונה שבאמת החליטו שמותר להתפלל בכותל, גם הכותל זה מקום רשמי שבו אפשר להתפלל, היה סולימן המפואר. זה היה אני 1517, לפני 500 שנה. פרטיזני. פרטיזני. כמעט, פרטיזני. פרטיזני, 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 שם העולם, ירושלים, האור של כולם, עד שושבת אלפיים שנה, ירושתנו.